מילות שאלה. כתבה ריקי זקן. משפט נגמר בנקודה. שאלה נגמרת בסימן שאלה. לשאול שאלות זה נפלא. מי? מי אתה? מה? מה שמך? היכן? היכן אתה גר? האם? האם אתה נחמד? לאן? לאן אתה הולך? מתי? מתי נצא לחצר? מדוע? מדוע אתה ממהר? יש שאלות כאלו ועוד רבות. כעת תורכם לשאול שאלות. שטותיות, שטויות באותיות. כתבה ריקי זקן. אבי אבטיח אדום. בננה בונה בית. גיל גילה גלידה. דייג דגדג דג. הגה הוגה הגיג. ורדה ורד ורודה. זבובי זבוב זבובון. חרגול חלם חלום. טל טלפן טלפון. יונה יפה יוצאת. קריש קרישון קורש. לימי לימון לימוני. מתן מנה מתנה. נועם נועל נעל. סנאי סלסל סלסול. עגבניה עגלה עיגול. פרש פגש פרח. צבוני צב צוחק. קפיץ קפוץ קיפוד. רוי ראה ראם. שען שיען שען. תולי תרנגול תולה תיליון. טוב מאוד, אתה קורא נפלא. אתה קורא נפלא, צרה, סגול, שטותיות,
פרס עגול, שטויות באותיות, כתבה ריקי זקן. טוב, לקרוא בקול, מילים עם צרה וסגול. ערב פתח את הברז, בן גרב גרב, גרי אכל גזר. דקל מצא דגל, הידד לדגל ישראל. ורד קפצה בחבל, זברה צוחקת. חרמון צייר הר, טבע ונהר. ילד שר, כלב רץ נובח, לב שמח. משי בא לבקר, נסלי התעורר. ספי בא מהר, נתן עצם לכלב, פרח לילד, צדף לעץ. קשת בשמי תחלת, רגב יבש באדמה. שמש במרום, תצא לשלום. מילים רטובות, כתבה ריקי זקן. בין טיפות מטר ברחוב קר, הרחוב רטוב ומה טוב. בלילה טל נח על פטריה, ובבוקר המטר דופק על מטריה. שיטפון ברחוב ומה טוב. יחד כולם לומדים חולם, כתבה ריקי זקן. חולם מלא עולה, נקודת אור מגלה. חולם מלא וחולם חסר, קוראים אותו הדבר. לקרוא מילים עם חולם זה נהדר. אור, בור, גול, דור,
הולך. בוא. זוחל. חו. חול. טוב. יום. כוכב. לא. מורה. נוף. סוף. אוף. פותח. צומח. קוץ. ראש. שור. טוף. חולם מלא וחולם חסר, קוראים אותו הדבר. לקרוא מילים עם חולם זה נהדר. קוראים נפלא, קובוץ ושורוק. כתבה ריקי זקן. קובוץ ושורוק, זה נהדר, קוראים אותו הדבר. אורי ושאול מצאו חתול. חתול חום וחמוד. אורי ושאול שיחקו עם חתול חמוד שמצאו. עד שהתעייפו והלכו. קובוץ ושורוק זה נהדר, קוראים אותו הדבר. ננסה שוב. אורי ושאול הלכו לשוק. קנו בשוק קישו, תות וחרוב. שלום אמרו ולבית חזרו. קובוץ ושורוק, זה נהדר, קוראים אותו הדבר. כעת נסו שוב, זה חשוב. אתה קורא נפלא. משחקי מילים אחי ריק. כתבה ריקי זקן. הנה ארבעה ילדים, רק שמו של ילד אחד מתחיל בחיריק. מי יעזור לי להחליט מה שם הילד המתחיל בחיריק? הנה ארבע ילדות, רק שמה של ילדה אחת מתחיל בחיריק.
מי יעזור לי להחליט? מה שם הילדה? המתחיל בחירי. הנה, ארבעה בעלי חיים. רק שמה של חיה אחת. מתחיל בחירי. מי יעזור לי להחליט? מה שם החיה? המתחיל בחיריק. הנה, ארבעה פירות מתוקים, רק שם של פרי אחד. מתחיל בחיריק. מי יעזור לי להחליט? מה שם הפרי? המתחיל בחיריק. הנה, ארבעה ירקות טריים. רק שם של ירק אחד. מתחיל בחיריק. מי יעזור לי להחליט? מה שם הירק? המתחיל בחיריק. שטותיות. מילים לקריאה ראשונה. כתבה ריקי זקן. אגס טס לחלל. בננה עפה לסל. גמל אמר חבל. דג אכל אננס. הדס שטה על פנס. וב תלה ענן. זחל חלץ נעל. חסה שרה לסלט. טווס עמד על האף.
יד שאגה על קד. קד קפץ ביער. למה? שאלה. כמה? מחק בלה דג. נחש ענד טבעת. סבא שר לקרחת. עגלה שטה לים. פנס פגש פר. צב רקד על הספה. קטר ישב על אננס. רעשן קפץ לסלט. שפן אף על גל. תמר גרר הר.